הגמרא הקדושה מספרת לנו למה דומה התינוק במעי אמו. התינוק הקטן, העובר שנמצא בתוך הבטן, איך הוא נראה, למה הוא דומה, איך הוא נמצא שם, באיזה מצב. אומרת הגמרא, הוא נדמה לפנקס מקופל, כולו מקופל, ידיו על ראשו, ראשו בין ברכיו, כמו שכולנו יודעים שהתינוק הוא מקובץ כולו. נר דלוק לו על ראשו, מלאך מלמדו 9 חודשים תורה, הוא יודע את כל התורה כולה, לאורכה ולרוחבה. כולו מקופל, שוב בתוך הבטן של האמא, בתוך הג'קוזי. הפה שלו סגור, שחס ושלום לא ייחנק. הוא לא יעשה ריי, לא מוציא צועה, חוץ מגבותכם, לא מוציא קטנים. למה? שחס ושלום לא יערוק את האמא. זה פלאי פלאים מה שקורה בתוך הבטן. הוא אוכל ולא מוציא כלום. זה פלא פלאות, אף אחד לא יודע להסביר את זה. על כל פנים, שואל רבנו יוסף חיים, לרגע לפני שיוצא התינוק, המלאך סותר לו על פיו ומשקח לו את כל התורה כולה. ואז אומר לו, תשווה שתהיה צדיק ולא תהיה רשע. ועד שלא נשבע, לא יורד למטה. אז כולנו נשבענו לקדוש ברוך הוא שנהיה צדיקים. שמור את התורה, שמור שבת, שמור את הברית. נהיה צנועה. נעשה שלום בבית, לא נעשה מחלוקת. אומר רבנו יוסף חיים, את כל זה אני מבין. אבל יש לי שאלה אחת חזקה. למה התינוק נמצא עם ראשו בין ברכיו וידיו על ראשו? למה הוא נמצא בתנוחה כזאת? שים את התינוק שישב בכיף בג'קוזי. למה התינוק יושב עם ראשו בין ברכיו, כולו מקופל, אגף כואב, הלו? בורא עולם יכול לעשות הכל. למה את זה הוא לא עשה? מה בורא עולם רוצה להגיד לנו ששם את הראש בין הברכיים? אחים יקרים, אומר רבנו יוסף חיים דבר עצום. אומר רבנו יוסף חיים הבן איש חי, הראש בין הברכיו של האדם, מה נמצא חוץ מגבותכם בין הברכיים של האדם? אותו עבר של הגבר, הברית קודש. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה תינוק יקר שלי, 9 חודשים, אתה תסתכל על הברית קודש ותדע שרק לזה ירדת לעולם. עיקר השלמות של היהודי בעולם הזה זה שמירת הברית. עיקר השלמות של האישה בעולם הזה זה הצניעות והקדושה שלה. אז אם יש לך תמונות לא צניעות בפייסבוק, תמחקי אותן. למה? כי ירדת לזה, לתכלית שלך בעולם זה הקדושה והצניעות. אם לך יש כל מיני דברים לא טובים, ואתה רואה כל מיני סרטים לא טובים, או נופל בכל מיני פגמים, תילחם כאילו אתה נלחם על החיים שלך בשביל ברית קודש. למה? כי גם אם תעשה את כל הדברים בעולם, אבל לא עשית את זה, נפלת בעיקר.